חשבתי שלא התחרטו. טוב, רגע, יש 10 גברים, אין. יש בלי סוף. אתה יכול לספור גם פעמיים את אותו אחד. 9, 1. יש אישה שעירה. מה מאמין? לא, אני מזיזה את הכיסא שלא תשב. לא, אני יכול לעמוד לשבת עליו. אתה גם... בוא. יא באבא. יא באבא. חתונה של אריה וטלי בלנרו, והיום ה-13/3/2013. אם לא תענו אמן, זה לא נישואין. שימו לב מה הרב אומר, חייבים לומר אמן. סמי, תעלה על הכיסא. בוא לפה אתה. בוא תעמוד במקומו. אתה יכול, סמי? אנחנו צועקים אמן, אנחנו המקהלה. תענו אמן, כן? בוודאי, כבוד הרב, בוודאי. איפה אתה בא? היא לא צריכה להוריד את ה... גם טבעת לי? טלי? ממי, תישבר. טלי. שמת את העודף בקופסה? דבר. סברים על ענן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ועשר לנו את האנוסות והתיר לנו את הנשואות לנו עד החופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמוס עד החופה וקידושין. אמן! תהיה לו הרבה, כי עדיף שתשתכל מהכלה. עדיף לתת לה שהיא תשתה הרבה. לא הרבה. שהיא תשתה הרבה. רגע, יש פה אימא, משהו? יש לה דוד. כולם אימהות, כולם אימהות. אני אמר קיינסטר. יופי. זה מה... לילי, אתה מכיר? תוציא את הבעל שיש לך. תוציא אותה. כן, הוא כזה שצריך רק בזה. לא, שתזרוק אותם, אולי יש פה איזה רווקה. הנה עליו. כן, עליי, לא עליי. לא, ביד ימין. תגיד לה, הרי את... רגע. בוא, אתה עד איתי? תגיד, אתם עדיי? אתם עדיי. ורק אתם. ורק אתם. הרי את מקודשת לי מקודשת לי. בטבעת זו בטבעת זו. כדת משה כדת משה. וישראל. וישראל. זה קודשת. לא, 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 לא. הנה הכוס פה. כבר שתו. לשבור את הכל. צריך לשבור את הכל. בסימן טוב, במזל טוב, ברביעי בשבת, 2 לחודש ניסן, שנת 5,773 לבריאת עולם, למניין שלום כאן חדרה צדיק החתן אריאל בן יצחק זכרו לברכה נשמע בלנרו. אמר לה כלת רבקה בת יצחק זכרו לברכה, הבלים טוב כדת משה וישראל, ואחת מתחייב לעשות עליו הכתובה 180,000 שקל. צמוד? למדד. צמוד לאישה. המדד ירד. הבנייה לא ירד. לבנייה אמרתי. צמוד לאושר. והכל נשאר לומר ויציב ונכון וקיים. תגיד לה, הרי זה כתובתך, תגיד לה. הרי זה כתובתך. אבל תן לה, לא רק להבטיח לה. לא שומעת. איפה הכסף? אם אפשר להגדיל את המחיר בתמונה פי 10, תהיה לה בעיה. 800. תהיה לו בעיה איתה. טלי, צריך לתת לאמא היא שתשמור לא על הכירה אותי הכתובה. אתמול זאת. זה בסדר. יותר חשוב מה יהיה ממחר, לא מהיום. היום זה הצגה. יופי. אתה עליך את הרב כמו שצריך. כן. מי הוא? תענו אמן, ברוך השם. בעוד 9 חודשים תזמין אותי לברית, אני מורה. הברית עליי, הסעודה עליך. אל תתבלבל. סברי בננן. לחיים.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם והכל יהיה בברך כבודו. שנים אנחנו בוכים בלחתיכה. אני לא ממשיך אם אתם לא עונים. אין בעיה, זה יהיה... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתחילו מן הבניין עד עד. ברוך אתה אדוני ברוך הוא ברוך שמו. יוצר האדם. אמן. סוס תעשי ותגן עגלה בקיבוץ בנה לך במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני ושמח ציון בבניה. אמן. שמח תשמח ברוך אתה אדוני ושמח חתן וכלה. אמן. כולם איתי? רק איתך, רק איתך. היא אמרה שדחף טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה נו טלי, נו. ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל נקרות חתנים וחופותם ונערים במשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה ומצליח. אמן. רבי, מה עם הכוס? רגע. לא מנהל אירועים פה. אין להם סבלנות. אין שכפרה. עכשיו נוריד. הנה, עכשיו נוריד. איפה הוא נפל? זה נפילה כפולה. אני רוצה לספר לך בדיחה. אמרתי, אומרת לי. בטעות במקום להביא לו כוס מזכוכית, מתכת. לא מפלדה. אבל כל דבר הוא שובר. הוא ישבור את הנעל ולא... מרוב שהוא חתנו ישבור אותה. רגע! אם אשכחך ירושלים, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני, תשכח ימיני, בת לשוני וחלקי, בת לשוני חלקי, אם לא אזכרכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, אם לא אעלה ירושלים, אהרוס שמחתי. אהרוס שמחתי. רגע. עוד אחד, עוד אחד. מה? יש שם מטאטא מישהו לקטע. כן, בטח. למה? זה מצווה להיפצע מזכוכית שנשברה. זה לא תהיה הראשונה. זה במסכת פציעות. יופי, מזל טוב. ברכות, הכל כשר. תרדו מה, תשאלו פה עד מחר. אתה מטאטא. עכשיו נשואה. עכשיו את